כן, אני הבהרתי שאנחנו לא קיבלנו שום החלטה על העברת דלקים, ואני לא נתתי שום הנחיה, וגם קבינט ניהול המלחמה לא אישר שום החלטה להביא דלקים. אנחנו עוזרים בסיוע הומניטרי המחויב, זה מזון, תרופות, מים, זה קיים. על דלקים לא התקבלה שום החלטה. אני מודה לכם. תודה רבה. עומדים פה בחטיבת מרום עם יחידות מיוחדות, מותר, עוקץ, יחידות רבות אחרות שעושות עבודת קודש, לוחמים ולוחמות, שבשעות המיידיות אחר ההתקפה, אפילו תוך שעה, התייצבו במקום, נלחמו מלחמות גבורה, הצילו אנשים, איבדו חברים, בלמו את האויב. אנחנו בעיצומה של המערכה. יש לנו הצלחות מאוד מרשימות, אנחנו בפאתי העיר עזה, כבר יותר מפאתי העיר. אנחנו מתקדמים, יש לנו גם עבודות, עבודות כואבות, כי כל חייל שנופל זה עולם ומלואו, לליבנו ולמשפחות. אבל אני רוצה להעביר דבר אחד. אתה אמר את זה עכשיו אחד המחנות. שום דבר לא יעצור. אני קורא לבלתי מעורבים, צאו, תתפנו דרומה, כי אנחנו לא נעצור בפעילות שלנו לחסל את מחבלי החמאס. אנחנו נתקדם, וננצח, ונעשה את זה בעזרת השם ובעזרת הלוחמים הגיבורים שלנו. אני סומך עליכם, אני מאמין בכם, עם ישראל כולו עומד מאחוריכם עד לניצחון. תודה רבה לכם.